לפני שאני בכלל אתחיל לדבר פה על התרגיל של ההינדרוסטטיקה הזה, אני רוצה רק לסגור את הקטע של היחידות כי זה קצת מעצבן. אז בואו נסגר רגע, יש לי רואו, שזה צפיפות. הצפיפות זה קילוגרם למטר בשלישית. נגיד הרואו, מים, צריך לזכור את זה ולדעת את זה, זה 1000 קילוגרם למטר בשלישית. אבל לא טוב לי לעבוד עם רואו, כי זה לא יביא לי קילו פסקל, זה יביא לי פסקל. למה? כי פסקל, אוקיי, שמודדים לחץ, רוצים למדוד אותו בפסקל, עושים רואו ג'י אייץ'. לא טוב לנו, כי זה נותן פסקל. אנחנו צריכים קילו פסקל. זה תמיד קפה, אוקיי? תמיד קפה, תמיד קילו פסקל. ולכן זה לא טוב לי. אז מה אפשר לעשות? אפשר לחלק את זה, אם את זה אני מחלק אותו באלף, שזה רואו של מים, אני מקבל SG, כי SG זה רואו חומר חלקי רואו מים. אז פשוט לקחת רואו של חומר ולחלק אותו באלף. אז נגיד SG, שזה מסה סגולית, SG של מים זה פשוט אחד, כי זה אלף חלקי אלף. אז אם באמת חילקתי באלף, אני אקבל פה קילו פסקל, טוב לנו. למה? כי רו חלקי אלף זה SG. לא לחשוב שזה SG כפול H. אל שכחו את ה-G. אני אוהב לבחור אותו בתור 9.8, כי זה בין 9.79 ל-9.81, שזה בדרך כלל מה שגידי בוחר. מה גם שאת זה חובה שיהיה במטרים. סגרתי את הקטע של הלחץ עם זה, אבל יש עוד מעצבנת שקוראים לה גמא. אז P לחץ שווה ל-Rho GH, נכון? אבל גמא שווה ל-Rho G. מה הקטע? גמא זה בניוטון למטר בשלישית. אחלה שזה ניוטון למטר בשלישית, אני צריך את זה בקילו ניוטון למטר בשלישית. כי אם אני עושה גמא כפול H, זה ייתן לי פסקל. לא טוב לי. אבל אם אתם אומרים לי שהגמא שלי זה בקילו ניוטון למטר בשלישית ולא בניוטון למטר בשלישית, אז זה בסדר. אז בואו נראה בתרגיל הזה, הביאו לי פה את היחידות של הגמא בקילו ניוטון למטר בשלישית. זה סגר לי את הפינה. מה גם שצריך להיזהר פה מהסנטימטרים, כי זה צריך להיות מטרים. סיימתי את כל הדבר הזה, הבנתי פה את כל המשחק של היחידות, עכשיו אני יכול להתחיל לצפות את התרגיל. עכשיו לא לחשוש, מי שמפחד שכל מה שהיה רשום פה נעלם, זרקתי את זה למטה, ואז אני אשלח לכם את הקובץ PDF הזה ויהיה לכם את זה. אז התרגיל הזה זה ממשכיל 2014 מהתיקייה, שיעור מספר 3, הידרוסטטיקה. רשום שהמכניקה זורמים שיעור 3, מנומטר, הידרומטר וכוח ציפה. הידרומטר, לא צריך, חשוב שתזכרו את זה, לא צריך הידרומטר בבחינה הזאת. נשים לכם את זה פה כל התרגיל, ככה זה ייכנס לכם למוח. הוא מלמד את זה פעם אחת בשיעור ואין על זה אפילו תרגיל אחד. בואו נסתכל מה זה המנומטר הזה. המנומטר מדבר בעצם על הפרשי לחצים. הפרש לחצים נמדד לפי גובה של חומר. למה? כי לחץ שווה רו ג'י אייץ'. מזכיר, אם אני עובד עם היחידות האלה, זה בפסקל, שזה עוד לא טוב לי. אני אהפוך את זה לטוב לי. זה לחץ. אני רוצה למדוד את הלחץ שיש ב-P1, כי זה מה שואלים אותי, מה הלחץ בנקודה P1? הנחת יסוד, זה הנחת יסוד שלנו, בגלל שיש בעיות ניסוח ולא תמיד מדייקים בניסוח, תמיד מבקשים P-Gage. אם נתונה האטמוספירה, זאת אומרת שאומרים לי עכשיו, אמרו לי ש-PATM שווה מספר, אז צריך לחשב פי אבסולוטי. איזה יפנית זה? פי אבסולוטי, פי אטמוספרי, פי גייג', מה קורה כאן? עוד שנייה נבין את כל זה עם התרגיל הזה. שוב מעיף את כל הזה ולזה, נזרוק אותו למטה ואז תוכלו לקחת אותו. סוף סוף אני יכול להתחיל לפתור את התרגיל הזה. נתון לי הפי אטמוספרי, זה אומר שכן רוצים את הפי האבסולוטי. אני סתם בשביל הספורט, אחשב קודם כל את הפי גייג', ואז אני אוסיף אליו את הפי האטמוספרי. כבר נבין למה אני אומר אני אוסיף אליו את האטמוספרי. בוא נתחיל את המשוואת לחצים. אני בונה משוואה אחת שתפתור לי מה הלחץ ב-P1. מה הקטע? גם היו אומרים לחשב את P1 בנקודה הזאת, שזה מאוד חשוב להבין שאין הבדל בין הלחץ בנקודה הזאת לזאת, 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 כי כל זה זה אוויר. אוקיי? כל זה אוויר, ולכן מה שיש כאן רוצה בכל מקרה לדחוף את מה שיש פה. אז אני יכול לעשות עכשיו הלחץ מהנקודה הזאת, ואני מתחיל לספור. אני, פי אחת. מי איתי, מי נגדי. זה הרעיון עכשיו של מה שאנחנו נעשה. בוא נראה. יש כאן חומר A, יש לו איזושהי גמא.
כל הדבר הזה איתי, נכון? כוח המשיכה הוא כלפי מטה. כל הדבר הזה איתי, מה זה איתי? רוצה לעזור לי לדחוף את כל הנוזל שיש כאן החוצה. אז כל זה איתי, ובנוסף כל זה נגדי. אני בא להגיד פה שיש כאן נקודת שיווי משקל. כל זה איתי עוזר לי לדחוף את הדברים לצד השני, וכל זה נגדי, רוצה לדחוף נגדי. אז אין לי מה לחשב את הדבר הזה. אבל הדבר הזה, שזה 5 סנטימטרים וחובה להעביר את זה למטרים, הדבר הזה נגדי. אמרנו זה איתי, כל זה נגדי, שיווי משקל, ואז אני סופר, זה נגדי. זה כוח המשיכה כלפי מטה, ולכן זה רוצה להידחף אליי, זה מפעיל עליי לחץ מסוים. אז אני ארשום, אני מתחיל. פי אחד זה אני חיובי. מה איתי, מה נגדי? זה איתי, זה נגדי, לא מחשב אותם. זה נגדי, אז זה במינוס, כי זה נגדי. ואז אני ארשום לי את ה-Rho GH שלו. אבל אני יותר חכם מזה, אני לא אשתמש ב-Rho GH, אני אשתמש בגמה GH. למה גמה? כי נתון לי פה הגמה. מה הכיף? שהגמה שהביאו לי נתונה בקילו ניוטון, הגמה שהביאו לי נתונה בקילו ניוטון למטר בשלישית, ולכן זה באמת יצא לי קילו פסקל. אז יוצא לי טוב, אני רק אעשה גמה H, גמה H, כל אחד מהחומרים. זה נגדי, מינוס גמה של חומר A, כפול החמישה סנטימטרים האלה, שזה 0.05 מטרים. אוקיי, ממשיך לבדוק. כל זה נגדי, זה רוצה להידחף עליי, כי כוח המשיכה כלפי מטה, זה רוצה להידחף לפה. אבל כל זה איתי, זה נגדי, כי זה דוחף אליי, וזה עוזר לי לדחוף את כל שאר הנוזל החוצה, להעיף אותו החוצה. אז עוד הפעם יש כאן נקודת שיווי משקל, מכאן עד לפה, בגלל שזה אותו חומר, זה לא משנה שאני אעשה עכשיו מינוס רו ג'י אייץ' שלו, פלוס רו ג'י אייץ' שלו, זה פשוט יתבטל. אז אני אבדוק את ההפרש, בוא נראה. כל זה איתי, כל זה רוצה לעזור לי להעיף הכל החוצה. אני הולך לצד שני, אני רואה שזה אותו חומר, אז כל זה נגדי. עוד הפעם, שיווי משקל. כל הדבר הזה נגדי, זה כוח המשיכה כלפי מטה, רוצה לדחוף, אבל כוח המשיכה כלפי מטה כאן רוצה לעזור לי. הם מבטלים אחד את השני, ואז נשאר לי רק הדבר הזה. עכשיו, מה מסבין בסרטוט הזה שאולי מפחיד אתכם? שזה נראה כאילו זה וזה לא אותו חומר, אבל זה כן, תחשבו שכל הדבר הזה זה אותו חומר. מה הגובה שלו שהוא נגדי? זה לעשות מינוס, אני צריך את הגמה של החומר הזה, הוא שונה, גמה B כפול הגובה של זה, שזה 15 סנטימטרים, ממיר למטרים, 0.15 מטרים. אחלה. מה הבעיה? שבסוף יש גם לחץ אטמוספרי שדוחף אותי. כאן יש PATM, גם הוא נגדי. זה דוחף פנימה, הלחץ אטמוספרי פועל. ולכן אני עושה מינוס PATM. ATM שווה ל-0. אני רוצה בעצם לחשב את ה-P gauge שיצא לפה. אני רק מזכיר מה זה P gauge. P אבסולוטי, לחץ אבסולוטי, שווה ללחץ gauge ועוד לחץ אטמוספרי. אז מה הקטע המגניב פה? אם אני זורק את PATM, את ה-P אטמוספרי, אני זורק אותו אגף, אני אקבל שהלחץ gauge, הלחץ בתכלס שפועל לי בהפרש מהאטמוספירה, זה פי אבסולוטי פחות פי ATM. מה הקטע הכיפי? מה שאני רושם פה זה באבסולוטי, כל הלחצים כאן הם אבסולוטים. אז אם אני אומר טוב, אני רוצה עכשיו לעשות את פי גייג' של הדבר הזה, אני יכול פשוט לקחת את שני אלה, קצת מוזר הסיפור הזה, לוקח את שני אלה, שימו לב, פי אחת מינוס פי ATM זה פי אחת אבסולוטי מינוס פי ATM, נותן לי פי אחת גייג'. אני יכול פשוט להחליף את הביטוי הזה וזה, ביחד אני ארשום פי אחת גייג' פחות, אני כאילו ממשיך את המשוואה כבר, אז זו המשוואה החדשה שלי. עכשיו זה רק להציב את המספרים, פה אני אציב 10, פה אני אציב 8, פותר ומגלה מה הלחץ בנקודה. אז עכשיו שאני יודע מה הלחץ בנקודה, זה הלחץ גייג' בנקודה. הלחץ גייג' זה הלחץ שאומר כמה הפרש שלי מהאטמוספירה, מה הפרש לחץ שלי. אם פי אחד גייג' חיובי, זה אומר שאני גבוה מהאטמוספירה בככה קילו פסקל. אם פי אחד גייג' שלילי, זה אומר שאני קטן בככה מהאטמוספירה, מהלחץ האטמוספרי. אז פי אחת גייג', פי גייג' בכללי יכול להיות גם שלילי. שלא נחשוב שלחץ גייג' לא יכול להיות שלילי.
אבל לחץ אבסולוטי חייב להיות חיובי, כי אין דבר כזה לחץ שלילי. אני חוזר על זה רגע, אפילו שזה וידאו ואפשר להחזיר אחורה, אולי אני אחדד את זה יותר טוב. פי גייג' חיובי, זה אומר בכמה לחץ גבוה מלחץ אטמוספרי. אפשר גם לראות את זה פה במשוואות, אפשר להבין את זה מכאן בכמה זה יותר גבוה. ופי גייג' שלילי אומר בכמה לחץ נמוך מלחץ אטמוספרי. אז גם זה משפט חשוב, ותראו איזה צפוף פה, כאילו אני מתכנסן פה על דפים שהם בכלל לא דפים. הבנתי את הקטע הזה, עשיתי את המשוואה, גיליתי כמה זה פי גייג' אחד. אם אני רוצה עכשיו לדעת כמה הלחץ האבסולוטי שפועל בנקודה פי אחת, הלחץ האבסולוטי בנקודה פי אחת, זה פי אחת גייג' שחישבתי, זה זה, ואני מוסיף אליו את הלחץ האטמוספרי הנתון. הלחץ האטמוספרי פה זה 758 מילימטר כספית. אם אני לא טועה גם, אני לא בטוח, תבדקו את היחידות, זה 1 אטמוספירה, 1 אטמוספירה זה 101.3 קילו פסקל, ואז אני יכול להגיע למסקנה שאם אני מוסיף את זה לפה, אני מקבל את הלחץ האבסולוטי בנקודה פי 1. בואו נראה עוד תרגיל רק כדי לחדל את זה. בואו נראה בתרגיל הזה מה קורה. הלחץ במיכל על פי מד המנומטר הוא 80 קילו פסקל, אבל זה לחץ גייג', זה כאילו כבר הפחידו את האטמוספירה. מגניב. שאר הנתונים באיור, מהו H? איפה H? H זה הדבר הזה. אוקיי, אז בואו נחפש את H. סמן אותו, זה זה. שוב, יש כאן סנטימטרים, צריך להעביר אותם למטרים, ואני מזכיר שפה אני רואה נתון לי פה SG. SG זה מעולה לי, כי P, כדי להגיע לקילו פסקל P שווה ל-SG כפול G כפול H. זה נותן קילו פסקל. זו מסה סגולית. מקודם על הגמה, אני לא יודע אם אמרתי, גמה זה משקל סגולי. לא מסה סגולית, משקל סגולי. זה מסה סגולית. בואו נעשה את המשוואה. אני מתחיל מהנקודה הזאת. הלחץ כאן, פי אר, זה אני חיובי. מה איתי, מה נגדי? אם זה אוויר, מכאן עד לכאן, כל זה אותו דבר, כי זה אוויר. אוקיי, אז זה כמו להגיד מה הלחץ בנקודה הזאת. ואז אני אומר, המים איתי או נגדי, המים עם כוח משיכה כלפי מטה, עוזרים לדחוף את כל הדבר הזה. ולכן אני עושה פלוס, אני אשתמש ב-SG של מים, כי SG מים ידוע לי כבר, זה 1. כי זה רו חלקי רו, רו מים, שזה 1000 חלקי 1000 נותן 1. 30 סנטימטר, זה 0.3 מטר. זה איתי, אני רושם SG כפול GH, חלום שלי שלא תשכחו את ה-G השני, זה 1, זה H שאני כן יודע, זה 0.3. בואו נראה מה קורה כאן, יש כאן מרקורי כספית, כל זה איתי, זה דוחף לכאן, אבל עד לפה כל זה נגדי, גם כל זה נגדי, כי אני רק רוצה להגיע לשיווי משקל, להבין, כאן זה שיווי משקל, אותה כספית דוחפת, עוזרת לי, אבל יש את זאת שהיא נגדי, מאפסות אחת את השנייה, ולכן זה נגדי, כוח המשיכה למטה, רוצה לדחוף אליי. אני ארשום מינוס SG כפול G כפול H, הפעם H אני לא יודע אותו, אבל אני יודע ש-SG של כספיד זה 13.6, זה נתון. ויש כאן עוד משהו ששוב אני מזכיר, כוח המשיכה נגדי, ולכן אני אומר מינוס SG כפול G כפול H, וזה 0.72 של השמן הזה, 0.72. האם הגובה ידוע לי? כן, הגובה ידוע לי, הגובה הוא 0.75. יאללה, בוא נראה מה קורה כאן, נשאר פה רק ה-PATM הזה. אז אני רושם מינוס PATM, גם האטמוספירה נגדי, הרי זה חשוף לאטמוספירה. שימו לב שרשמתי פה PR, כאילו זה פי אבסולוטי, תמיד אני עושה פי אבסולוטי, אפילו שהוא נתון פה בתור גייג', אני ארשום אותו רגע בתור אבסולוטי, שיהיה לי נוח להבין מה קורה פה. כי אם אני אומר הפי אבסולוטי, הלחץ האבסולוטי, ילך לי פה עם האטמוספירה שבסוף, אני רוצה שתראו איזה יופי שאני יכול לרשום שפי אר גייג' שווה לפי אר, אני רק אומר זה האבסולוטי, זה מה שרשמתי פה, זה, מינוס פי ATM. אבל מה היופי? שאני יודע שהביטוי הזה שווה, כי זה נתון, ל-80 קילו פסקל.
אז הקומבינה שלי היא תמיד להגיד, טוב, לחץ אבסולוטי של משהו, כמו כולם כאן, אני בסוף, כשאני מחסיר את האטמוספירה, אני אסתכל על איפה שאני, ואני אוריד את האטמוספירה שבסוף, זה ייתן לי את הגייג' של הדבר הזה, זה ייתן לי את הלחץ שפועל שמעל האטמוספירה של הדבר הזה. PR גייג' הוא 80, אני יכול עכשיו להחליף במקום זה וזה, אני יכול לשים 80. בוא נרשום את זה שנייה שוב. עכשיו תראו שרשמתי פה את ה-80 והוא הוחלף ב-PR פחות PATM כי זה PR אבסולוטי. יש כמה קנה אלם אחד, אני אבחר ב-G ש-G יהיה לי 9.8 ותכנס לא אכפת לי מהיחידות האלה, סתם רשמתי את זה כדי להזבן אתכם. הנעלם היחיד שיש לי פה במשוואה הזאת זה זה. אפשר לעשות סולב, אפשר לעשות מה שרוצים, רק מה הכי חשוב לי? שלא תחשבו בטעות, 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 בכוונה אמרתי פה G שווה 9.8, ש-G מצטמצם. לא יודע למה, לי יש נטייה להגיד, אוקיי, הנה, G, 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 בום, מצמצם אותו. מה עם זה? G לא נמצא כאן, אז איך אתם מצמצמים את זה? לא יודע, זה מה שעובר לי בראש ומפחיד אותי. מחשב את H, ואז אני יודע בכמה הדבר הזה יוצא, רק חשוב להבין שה-H הזה, אם הכל כאן בסנטימטרים, הכל כאן זה במטרים ובקילו פסקל, אז H יצא מספר עם מטרים. ולא באמת אכפת לי מה הספר, תעשו אותם את החישוב. אבל זה הרעיון של ה-MIT, זה איתי, זה נגדי, זה נגדי. זה הרעיון בכל המנומטר, ציפה וכאלה. עכשיו, מה עוד חשוב להבין בסרטוטים האלה? שאם מסתכלים על ה-U הזאת, על הדבר הזה מאוד מאוד טוב, אפשר לראות שמתחבא פה חיוך, כמו בכל סרטוט. אתם רואים, הנה זה נמצא כאן. יאללה, סלמתם.